אתה אומר, לאלה בנק הפועלים, גנבים, רמאים, נוכלים, אני הולך לעשר רמאות, אני אגיש מסמכים. קבל את זה באהבה, השם, אתה לא רוצה שאני אקנה דירה. השם, אתה רוצה שאני אגור בשכירות. כשאתה מקבל את האכזבה שלך באהבה, זה הדבר היחידי שמקרב אותך בחזרה לשם. אין לך קורבן כפרה גדול מזה. מה? אני אעשה תורה, אני אעשה תהילים בחצות לילה. אומר משה רבנו, אני יודע, אתה עושה הכל משה. משה עשה הכל משה. אז זה לא יקרב אותך בחזות. הקרב אליך, הקירוב שלך אתה צריך. איך? שתיקח את הכהונה שהייתה לך למנה, ותיתן אותה לארון אחיך, ואתה תעשה לו את הבגדים מהכסף שלך. אז זה אומר, בעל התניא הקדוש, הגעת הפרנסה בעמל ותורח, ומקבלים באהבה ובאמונת השם, הוא טובה להם יותר מאילו היו עובדים את השם בהתפשטות הגשמיות. אומר התניא, אדם שקשה לו עם הפרנסה, עשה עבודה, לא מעבירים לו משכורת, העובד שלו כל יום אחר, לא בא לו בזמן, כן הוא מקבל את זה באהבת השם. לא מעיף אותו, לא מגרש אותו. קבל את זה, מגיע לי השם, אהבת השם, קבל את זה. אשתו בזבזנית, מבזבזת בלי סוף, העובר אצלו בבנק רק הולך ותופח. הוא מקבל את זה באמונה ובאהבת השם. הגמרא אומרת, כשם שהכנסותיו של אדם קצובות לו, ככה חסרונותיו קצובים לו. גם מה יצא ממך זה קצוב. אתה לא יכול להוציא יותר מה שקצבת לך השם. מקבל את זה באמונה, באהבת השם. אומר התניא, היא טובה להם יותר מאילו היו עובדים את השם בהתפשטות הגשמיות. גם אם היית רבי שמעון בר יוחאי יושב במערה לומד תורה ואוכל חרובים, לא היית מתקרב לאלוהים כמו שאתה מקבל את זה באהבה. הוא טובה להם יותר מאילו היו עובדים את השם בהתפשטות הגשמיות. מה זה לעבוד את השם בהתפשטות הגשמיות? בלי גשמיות. בלי הנאות, בלי כלום, חרובים ומים. כשאתה מקבל את הבעיה הכלכלית שלך באהבה ובונה את השם, לא מיד לה לעזלזל. לא נורא, אשתי, אל תדאגי, מה, אני אקח גמח לסגור את החוב הזה, אל תקחי ללב, הכל בסדר, מה? חייכי, הכל טוב. אין לו כסף שלם שכירות. הסוח מזכיר יושב לו פה על הוריד, מה עם הכסף, אני אביא לך זה, אני אקח לך את החשמל, אני נתק לך את העירים. קבל את זה באהבה, באמונת השם. חייך, שמח. ככה השם מבין, כי יעמוד לי מין אביון, לא שיעה משופטי נפשו. השם רוצה להוציא אותי מהשופטים שלי, עושה אותי אביון. קבל את זה באהבה, באמונת השם, היא טובה להם יותר. מאילו יעובדים את השם בהתפשטות הגשמיות. גם אם היית הרב עדס, שיחיה, היית יושב כל יום בכותל, בלי נכנסיים, בלי גרביים, בלי נעליים, לא היית מתקרב לאלוהים כמו שאתה מקבל את הבעיה הכלכלית שלך באהבה. אומר התניא. תניא זה ספר שכתבו אותו 27 שנים, זה לא איזה רב שכתב כמה חידושים, כי היה לו כל מיני דרשות על פרשת שבוע. 27 שנים הוא כתב אותו. כל מילה מילה הוא צירף אותה. אתה נהיה יותר קרוב לאלוהים מאשר אתה תהיה רבי שמעון בר יוחאי. מה זה רבי שמעון בר יוחאי? התפשטות הגשמיות. בלי שום גשמיות. עבד אצלנו לא מכנסיים, יש לו מעתקים, ציקות במכנסיים. הוא שם מעתקים שמעדק בתור מכנס, במקום חגורה. אני ראיתי. אין לו גרביים. זה שרודף אותך בעל חוב לא עוזב אותך, והבנקים יושבים לך על הצוואר. קבל את זה באהבה, במולת השם חיוכים, עם רוח מעודדת, עם שמחת חיים. ובעבודה כל יום עושים לך שימוע, וכל יום לוקחים אותך עם איזה חקירה אחרת, ואתה מקבל את זה באהבה. באמונת השם. לא היה לה לעזאזל, נמאס לי כבר, אתה יבוא על אוטו כבר, נמאס לי כבר מהעבודה הזאת. איזה כיף לי השם, ככה אתה פודה אותי, ככה אתה מציל אותי גם. ויש אחד, הוא מורה בבית ספר, והמנהל אוכל אותה לב, התלמידים צועקים לו ומרביצים לו, והוא צועק עליו, אתה לא יודע להטיל משמעת בכיתה, והוא המפקח של משרד החינוך, עושה לו כל מיני חומרות. קבל את זה באהבה, באמונת השם.
לא נשבר, לא נופל ברוחו. היא טובה גדולה להם יותר מאילו היו עובדים את השם בהתפשטות הגשמיות. גם היינו שמים אותך עכשיו במערה של רבי שמעון 20 שנה, אוכל רק חרובים ושותה מים וקורא זוהר, לא היית מתקרב לאלוהים כמו שאתה מתקרב עכשיו לאלוהים. מי שלא קים כאן דושו אש עין רעתו לב החכם יזכיל פיו אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל לחי רבי שמעון ואמרתם כל לחי רבי שמעון בר יוחאי תורתו מגן לה מאירת עינינו ימליץ טוב עלינו אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל לחי רבי שמעון ואמרתם כל לחי רבי שמעון בר אומר התניא הקדוש ואותו דבר אומר התניא ואם כן אומר וכן מי שמטופל בבנים ויש לו צער ועמל עימם הילד שלו, כולם משטרה בעיים, עוצרים אותו, וזה הילד שלו, השני כן רוצה ישיבה, לא רוצה ישיבה, כן, כל יום הולך לתלמוד תורה, כל יום הולך לרבי שלו, כל יום הולך למשגיאה. הוא אומר, יאללה, נמאס לי ממך כבר, לא בלא נמאס לי ממך. הוא מודה לשם, ככה אני מתקרב אליך השם, איך אני אתקרב אליך השם? איך אני אסגור את הפערים שנוצרו מעוונות ביני לבינך? איך, משה רבנו, איך סגר את הפער בינו לבין אלוקים? משה רבנו לימד תורה את כל העם ישראל, כל התורה שלנו זה משה רבנו. זה לא יעזור לך להתקרב אליי. מה יעזור לך להתקרב אליי? רק שתקבל את הצער שלך באהבה. קח את הארון, תן לו את התפקיד שלך, אתה תכין לו בגדים מהכסף שלך ותעשה את זה שאתה שמח בדבר הזה. אם לא, לא תתקרב אליי, אתה אקרב אליך, אתה מתקרב אליי, אומר לו השם. ואומר אור החיים, זה לא היה קל למשה. אומר אור החיים הקדוש, פרשת שמיני הוא כותב, וילמד אותנו הכתוב, כי הצער שהיה למשה, איזה צער היה לו בזה. כי ראה גדולתו וגדולת זרעו ביד אהרון אחיו. מה זה, אני צריך לקבל את זה, נתן לי את הנשמה על המשכן. לא, אתה תן את זה לאהרון בשמחה, אתה תן את זה. ולצד שהפציר בשליחות פרעה, חרה פה בו ביום ההוא ועזבו מיות כהן לעולם. וכשהגיע יום הפקודה נצטער, על אשר פרח ממנו עוז תפארת כהונת עולם, והגם כי התעצם מאוד בצדקות ובענווה, הלא כל לב חי מרגיש, אבל הלב מרגיש מה אפשר לעשות. נכון הוא ענב, נכון הוא הצדיק, נכון אמר מגיע לך יותר ממני, אבל בלב שלו יכול להיות אני הכהן שרת את השם, הלא כל לב חי מרגיש, אומר אור החיים, ובפרט בדבר מצווה יקרת ערך מופלא כזאת. וצער זה רמזו הכתוב בפסוק והיא ביום קלות משה אין ויהיה לשון צער איזה צער היה לו שהוא עצמו יום זה מה אז רק אחת תתקרב אליי אבל אני אשב ללמד תורה כל הלילה לא יעזור לך אני צריך צער גשמי שיהיה לך ותגיד לי השם זה לטובתי אני שמח בזה אז יש לו צער מהילדים אומר התניא יש לו צער מהפרנסה, וזה ילד לא רוצה ללמוד, וזה ילד עושה את כל שבת רב עם האחים שלו, וכל שבת מתקלל בבית, הוא לא זורק אותו לרווחה, יאללה, שלח אותו לרווחה, מה אני צריך אותו מופרע הזה פה? לא, קבל את זה באהבה, מנטף אותו, מחבק אותו, אוהב אותו, לאט לאט, לאט לאט, לא נורא, כל הכבוד לך, אני רואה שאתה משתדל, אני רואה. ויש לו ילד לא מנקה, מה אוכל מלכלך, אף פעם לא לוקח את הצלחת שלו לקיו, ותמיד רק מלכלך, רק זה, הוא נכנס לאמבטיה, יוצא כאילו אחרי פיגוע היה באמבטיה. מה זה לכלוך? עכשיו אמא שלו סדרה מסכנה את האמבטיה. הוא לא צועק עליו, ריבונו של עולם, רק ככה נתקרב אליך, איך אני אתקרב אליך, ריבונו של עולם? איך אני אתקרב אליך? הוא אומר, בעל הקו הישר, רב קנדובר, תלמיד האר"י הקדוש. ואם האדם מקבל באהבה ובחיבה איסורים הבאים עליו אם האדם מקבל באהבה ובחיבה גם אהבה גם חיבה מה זה אהבה וחיבה? קודם כל באהבה נשאר שמח נשאר מאושר חיבה? מחבב את זה חבב אינון דם מחביבין איסורים מתהפך להם דינה לרחמי אומר הזוהר
אבן מעשו הבונים, תנו השפינה. אבן מעשו הבונים, הייתה ראש פינה. אבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה. מת אדוני הייתה זאת, היא נבלת בעינן. את אדוני הייתה זאת, היא נבלת בעיננו. מחבב את זה, מה זה מחבב את זה? זה יש לזה סיבה. זה לא סתם סבל, זה לא מקרי, זה לא דבר מזדמן מאלה. זה תכנון של אלוקים זה. זה תכנון. יש לו סבל מהשחד, כל שבת, שם מוזיקה, שם... זה תכנון של השם זה. איזה השם חכם. איזה צדיק הוא השם. אתה צדיק על כל הבא עלינו. אתה תתחיל לחפש, איך אומר לך נורא בכיפור? ואם אני... והם מה לא יכלו? אבונותינו רבו למעל הראש עד השמיים. אל תחפש, רק תקבל באהבה. אומר המגיד מבנזריץ', הרי אדם יסורים באים עליו פשפש במעשיו. מה זה מעשיו? רק אמונה. כל מעשה הוא באמונה. פשפש, אני מקבל את זה באמונה, הוא לא מקבל את זה באמונה. לא תתחיל לחפש את העוונות, לא תגמור. כל דקה אתה עושה עוון. גאווה, תועבת השם גבי הלב. מי הוא בכלל שיגיד לי מה לעשות? מה, זהו, הנה את הגאווה. תניה מהוז אצל השם, היא גרמה לביר עמיקתה בשנייה. בשנייה. כל אדם יהיה בעולם גדול ממך בעיניך. בשנייה אתה מורד בשם. שכל המתגיעה לבריאות מורד, יובל. כל המתגיעה לבריאות מורד הוא. לא טועה כתוב, מורד. מה זה מורד? אדם יוצא למרד, מה עושים לו? תראה אלה מרדו נגד פוטין, מה עשה להם? הרג את כולם. אז אומר רבנו בקרא ישב, אם האדם מקבל באהבה ובחיבה איסורים, הוא משים מליבו כשלוחי השמם. אומר רבנו הקדוש ברוך הוא, חוזרת הנשמה להאיר ומאירה יותר, הנשמה שלך מקבלת אור, אור אלוקים מקבלת. אבל אם האדם אינו מקבל האיסורים באהבה ומבעד בהם, לפי זמן הולכים האיסורים. הלך צעק, מה פתאום? אתה לא תבוא בזמן, אני מפטר אותך מחר. הוא בא בזמן, פחד ממנו, האיסורים הלכו. אשתו בזבזה, מה את לא מקבל האיסורים? אומר רב כאן דבר, לפי זמן הולכים האיסורים איתו, ואז חוזרים ובאים עליו בחוזקה ומאבדים אותו מן העולם. אומר, הם הולכים, אבל כל המבעד באיסורים כופלים אותם עליו. עכשיו מכינים לו חבילה כזאת ענקי, שתום יקום בלילה, הרי כי יש לו אבן בקליות. אהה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 ה רק לראות את המחת הזאת, פחד אימים זה. אחד אמר לי, ראו לו את המחת, אמר להם, מה זה פה, חדר עינויים? מה אתם עושים? שמש פה. אין בעיה, יש לך זה אבנים. אני לא רציתי לגוע לך בגוף השם, לא רציתי. מה עשיתי? עשיתי עם אשתך, עשיתי עם הילד, עשיתי עם העובד שלך, עשיתי עם השכן, אבנר. הכל זה השם. בדרכי נועם, דרכי נועם. דרכי נועם מותר. תגיד, אם לא דרכי נועם, הכל טוב יפה, מותר לך. דרכי הדרכי נועם, תיבות, מה זה נועם? כמו שאתה היית אומר, כמו שאתה רוצה שיגידו לך, איך היית רוצה שיגידו לך? לא תיסע עליו חן. איך אתה היית רוצה שיגידו לך? נעימות, שחייכו לך, אתה יודעת, שמה, הילדים שלי חולים, מה אני אעשה? כולם גנגינה, מה אני אעשה? לא כל מהשם, אבל אני צריך... ההשתדלות שלי זה דרכי נועם, דרכי נועם, זה הכל, אבל לא דרכי... עכשיו אשתך בזבזת, בזבזה, כל יום בזבזת 1,500 שקל, אומרת, אתה אומר, אם אתך יש לנו, יש לנו, יש לך מספיק, אתה מחביא ממני. מה עכשיו? מה? מה תעשה? תעשה מריבה בבית? זהו, זה מה שהשם רוצה. קבל באהבה. אבל דבר, דבר, אין בעיה, דבר, לא יעזור כלום, דבר מעמד מחר, דבר. אין מה לעשות עכשיו. השכן לא רוצה שתשים את העגלות שלך למטה, שיש קומוד אתה גר. שתהיה לקוח להרים את העגלה, אל תשים לי את העגלה בכניסה. והחביב, מה אכפת לך? לא רוצה שתעשו לי פה עגלה בכניסה. קבל את זה באהבה, אני אבוא כל יום מרים את העגלה. לא אומר לשכן הזה, מי הוא בכלל שבוא יגיד לי מה לעשות? מה הוא פה? מה, נהיה פה נשיא המדינה או נהיה?
לא, אנחנו מראים את זה. זהו, ככה השם רוצה מהאדם. בדיוק. שתדל באהבה, בנועם, הכל טוב. באהבה בסדר. אבל כשהבן שלו מלכלך ומנבא, אפשר לדבר איתו בנועם, הוא לא שומע אותך בכלל. אלא תפסיק לחפור לי, אל תחפור לי בראש. אמר לו, היי בני, למה אתה אוכל לא מנקה? אתה מעשן, אתה לא זורק את הסיגר. אבא, אבא, תפסיק לחפור לי בראש. קבל באהבה. זהו, השם, ככה אתה מקרב אותי אליך. לא מעלה, אני אזרוק אותו, אלא אני מס לי ממנו, לא יכול לראות אותו. קבל באהבה. אז אומר, אם אתה לא תקבל באהבה, אין בעיה, אז איסורים הלכו, תפקת על השולחן, הרמת את הכל, הסתדרו העניינים. היום הם הולכים האיסורים. אבל הם יחזרו אליך, אומר רב קנדו, מודה לו, מודה לך השם, שלא ציירתי את אבא שלי בשמיים, הייתי קורא מפטיר, הייתי מצייר אותו. כל מה שלוקחים לך, תודה לשם, הווה מודה לו. הרש"י כותב, בקריאת שמע, ואהבת את השם. מה זה אהבת את השם? בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. לקחו לך כסף שלא כדין. אחד, אתמול תפס אותי בהרצליה, אומר, אני סגרתי עם הקבלן שאני אקבל שתי חניות. למה הבאתי קבוצת רכישה? זאת אומרת, אתה תקבל מני מתנה שתי חניות. קום חניה אחת, שתיים. אבל אי אפשר לכתוב את זה בחוזה, הוא אמר לי, למה שלא יקפיץ לך את המרנונה, המחירים, אני יודע, בסדר, סבכתי עליו, לחצנו יד. נגמר הדירה, עברה שנה וחצי, אני אומרת, מה החניה השנייה שלי? אני אומר, איזה חניה השנייה, על מה אתה מדבר? אתה הבטחת לי בדק בית על ליקויי בנייה, תובעים את הקבלן, לוקחים 10%, נותנים חדש, 300 אלף שקל אפשר להוציא ממנו מהקבלן. עושים את זה הרבה. אומר לי, אבא, אני בדקה הולך, אתה עושה לו את זה, תופר אותו. זה לא, תקבל באהבה, מה זה תפור אותו? תגיד לו, תודה, איזה דירה הבאת לי, איזה אדם טוב אתה, איזה נחמד אתה, איזה... תקבל באהבה, בחיבה. אתה יכול לקחת את החניה מחדש, אין שום בעיה. אבל האיסורים הלכו ויחזרו עליך בר מינה, מה יעזור? הבוקר התקשר אליי בן אדם. יותר נכון, אתמול בשתיים בלילה הוא שלח לי את ההודעה, הבוקר ראיתי אותו. אמר לי, הבן שלו חולה בלוקמיה, בן שלו הקטן. והוא רב עם השותף שלו, הם צריכים להפריד את העסק ביניהם, יש ביניהם שלהם איזה עסק של שיש, והם צריכים להיפרד ביניהם. ויש להם מריבה על מיליון שקל. הוא טוען, אני צריך לקבל את המיליון שקל האלה, כי אני שילמתי חובות של החברה. והוא אומר לו, אתה לא תקבל, אני לא שילמת שום דבר. הוא אומר, רב, אמן, נשבע לך, הכל שילמתי, מגיע לי המיליון שקל האלה. ואני הולך אותו למשפט, אני אזכה במשפט. והוא לא רוצה, הוא אומר, בוא קח את הכסף, בלי המיליון שקל האלה. בוא ניפרד, יפה, כך, מה לעשות? אמרתי לו, הבן שלך חולה? אמר לי, כן. אמרתי לו, השם נתן לך את המתנה הכי גדולה בעולם. לוותר על מיליון שקל, והבן שלך יהיה בריא. כי הפלא יועץ הוויתור, גזירת יהלום, לעניין שלום, לא תהיה בביתו לא חולי ולא מחלה. ולא תפגע אותו צרה. כך אומר פלא יועץ. כשאתה מוותר על מה שאתה צודק ממנו, הוא מבטיח לך שמחלה לא תבוא לבית שלך. תראה, שבן לך את המתנה הכי גדולה נתן לך. מה הערך? היום תלך את הגלובו, נסגור, היום את העסקה, ותתחבקו ותתנשקו אחר כך. לא תספר כלום לאף אחד, תראה, הוא גנב לי מיליון שקל. שום דבר. וזה הבן שלך יהיה בריא. אמר לי, עכשיו אני הולך לקחת אותו לעורך דין, עכשיו. עכשיו אני הולך, ותראו, בטח עכשיו מהר, אבל כל דקה זה מחמיר את המחלה שם, מיד. פרץ אומר, ויתור. גזר, אני לא יודע, אנוש ערכה, בני אדם לא יודעים מה זה, אם היו יודעים מה זה, הם מתחננים, תן לי צ'אנס לוותר, תן לי. לוותר על מה שאני צודק. תן לי לוותר לקבלן, תן לי לוותר לה. למה אתה גורר מידה כנגד מידה? אתה מוותר בשמיים, מוותרים לך על כל העוונות. מיד. אתה לא יכול להיות צדיק באלוקים. אז אומר רבי אברהם קנדובר, מי שמבעט בייסורים, לעת עתה הם הולכים. לפי זמן הולכים הייסורים איתו. וחוזרים ובאים עליו בחוזקה ומאבדים אותו מן העולם. אז הוא אומר, הנה, אתה רואה כבוד הרב? רק דרך הזאת היא הולכת, שאתה צועק על אנשים, מה אתה דרך בדרך שלך, ישחטו אותי. אתה טועה. זה פוטו מורגנה, זה תמונה שקרית. עכשיו נראה שאין לך איסורים.
המחכה תראה עוד כמה זמן יחזור לך בעיה בר מינן. ניצחת במשפט, שחקת אותה, כל הכבוד. אבל לא קיבלת את האכזבה של השם, לא קיבלת. הלכת למשפט, הלכת. יחזרו עליך ביתר שאת. השם ירחם. לכן אדם צריך לדעת לקבל, לקבל הכל באהבה. לא להריב להתקוטט על שום דבר בעולם. שום דבר. כל רוגזה מסתרה דמסאבותה. כל נייחה מסתרה דקדושה. ואומר, הרבה יהודה חסיד בספרו של חסידים, ושהקדוש ברוך הוא מבקש לעשות טובה לאדם, מתי בא לאדם ניסיון? שהשם רוצה לעשות לך איזה טובה, רוצה לך איזה קהלה טובה לבן שלך, רוצה לך איזה חתן טוב לבת שלך. הקדוש ברוך הוא מדבר לעשות בה השטן, לפני הקדוש ברוך הוא אומר, ריבונו של עולם, לא ייתכן לעשות לו טובה. בוא תראי כמה עוונות יש לו, מה שתן לו את הטובה הזאת. הקדוש ברוך הוא טובה לאדם. הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות לך טובה, מביא לך ניסיון של אמונה. אתה מקבל את זה או לא מקבל? אם קיבלת את זה, סוחר ברח לך לא שלם ארנונה. קיבלת את זה, לא רצפת אחריו, לא שלחת לו אנשים. עכשיו אתה תקבל את החתן שלך שאתה צריך. אמר הקדוש ברוך הוא לשטן, הנה הוא עמד באמונה. הוא קיבל את זה באהבה, התכפרו לו עוונות. אבל אם לא קיבלת את זה באהבה, מה זה? זה גזלן, זה גהנם, מה זה? הוא בא חבר שלך, דיבר עליך לשון הרע, סיפר איזה משהו שסיפרת לו, איך סיפר את זה? אתה הולך ולא דיברת על לשון הרע? לא, השם אמר לו לדבר, למה הוא דיבר? השם אמר לו. רק השם אמר לו, מי אמר לו להגיד את זה? השם מענה לשון. מי אמר לו לספר לשון הרע? השם אמר לו. כשאדם מדבר עליך לשון הרע, אסור לך להגיד לו מילה. אתה אסור לך לדבר לשון הרע, אבל אם הוא דיבר לשון הרע, זה השם אמר לו. חייב להאמין שהשם אמר לו לדבר עליך. השם אמר לו כלל, השם אמר לו לדבר, רק השם אמר לו. מה? לך אמר לו לדבר לשון הרע. לא, ועכשיו כשהוא הלך ודיבר, זאת אומרת שהשם רצה שהוא כן ידבר. העולם הוא נענש כי הוא נידון על הרצונות שלו. הקדוש ברוך הוא, כל מי שמדבר מהפה שלו, זה השם, זה לא הקדוש ברוך הוא. אתה מה נידון? אתה נידון רק על מה רצית לדבר. לאדם מערכי לב, הוא מהשם מענה לשון. אבל אני כבר דיברת, זה השם. הוא כלל דוד המלך, הרב הכי גדול בעולם זה דוד המלך. מי אמר לו לכלל את הרב הכי גדול בעולם? את הצדיק הכי גדול בעולם, מי אמר? השם אמר לו לכלל את בבא סאלי? כן, השם אמר לו לכלל. השם אמר לו לכלל דוד המלך. כן, השם אמר לו כלל. השם אמר לי מישהו לכלל את הרב הכי גדול בעולם? כן. אם יום הכנסת יבוא יקלל את הרבנים ואת הישיבות, השם אמר לו כלל, כן. מי אמר לו להגיד את זה? מי? אומר התניא, איפה השם אמר לו להגיד את זה? לשימי בן גירא. באיזה שהוא דיבר את זה, השם אמר לו להגיד את זה. איפה כתוב בתנ"ך שהשם אמר לו כלל דוד? למה איך דוד ידע את זה? כי עצם זה שזה יצא. זה השם. אז אם מישהו קלל אותך, למה אתה מקלל? למה אתה מדבר עליי ככה? הוא לא קלל, השם אמר לו קלל אותך. נכון? השם קיללת, אז השם אמר לך, ואתה תענש, אז זה שרצית לקלל. הוא גם יכול שיענש. נכון? מה אכפת לך אם הוא יענש או לא? מה, איך טוב שהוא יענש? מה אכפת לך ממנו? זה האמונה שלנו. האמונה שלנו זה כל מה שקורה עם האדם זה השם. אז
כשאדם מקבל את זה, מקבל את זה בשמחה, כמו שאומר הפסדוק, כי העצם שקיטת הלב והשלחת דאגותיו על השם ממשיכה את ישועת השם בנגלה. מקבל את זה בשקיטת הלב. מה זה שקיטת הלב? בסדר גמור, ככה השם רצה. אז השם רצה שהסוחר יברח. אז השם רצה שהשכן יביא עירייה. אז השם רצה שאשתך תהיה עצלנית. אתה כל יום בעשר בבוקר ולא תכף. שקבל את זה בשקיטת הלב. בעצם שקיטת הלב והשלחת כל דאגותיו על השם ממשיכה את ישועת השם, את ישועת השם בנגלה בעולם. וזהו שאמר אנחנו משגם זו גם זו לטובה. כי הביטחון הוא שקיטת הלב מהדאגות. שקיטת הלב. תוך חושש, הבנק לא ישר את המשקל. לא חושש, לא ישר, לא ישר. יש לו שקיטת הלב. השם מטפל בזה. כי הקדוש ברוך הוא הטוב בעיניו יעשה. ודבר זה ממשיך את ישועת השם על האדם. בא אולטרסן, אמר לה אישה כל מיני דברים מפחידים במדיקה. שקיטת הלב. מה, שואלת הבאה, שואלת, מה אמר, מה אמר באולטרסן? לא יודע מה הוא אמר, הוא אמר כמה דברים טובים, לא, לא זוכר מה אמר. בסך הכל הילד בסדר, זה משהו. שקיטת הלב. שקט בלב. מה זה שקט בלב? שובה ונחת ושעון. אתה רוצה ישועת השם? שב בשקט. איזה אלוהים טוב יש לנו. מה הוא אומר לנו? בא לכם צרה בגלל העוונות שלכם? אני אציא אתכם מהצרה, אז אומר לכם שהוא בשקט. איזה אלוהים טוב, להתאהב בו, להתאהב בו. איזה אלוהים טוב זה. רק תקבל איזה צ'ו בשקט, תמשיך להיות שמח, כי בוא ישמח ליבנו בשם קודשו בטחנו, הבוטח בשם, חסד שמח, אי דק, הכדור מסתובב עכשיו הפוך בשבילך. כדור הארץ מסתובב הפוך עכשיו, נגד כיוון השעון. כי בטחת בי. שקיטת הלב, מה אני מבקש ממך? שאל, הכל בסדר. מה, אבל תראה מה הוא עשה לי, תראה, ו... שעשיתי לו עבודה, הוא לא משלם לי. תשאר בשקט, הכסף יגיע עליך. כאשר אליי יהודי אחד מהדרום, הוא אומר לי, הרב, יש לנו חברה במשפחה. אבא שלי הוא ראש החברה, הוא מבוגר, הוא בן 76. יש מישהו שחלנו 2 מיליון שקל. אבא שלי אוכל את הלב כל יום. לא בשבילי, הרב, אני יודע, הכל אמונה, הוא לא מביא לנו את הכסף, הוא שחייב לנו 2 מיליון, אני יודע, זה כל אמונה. אבל אני בשביל אבא שלי אשלח לו כמה אנשים, הם לא יעשו לו כלום הרב, מבטיח לך. הם יקחו ממנו את הכסף, הם יקחו 10% ויתנו לי את 90%, ואבא שלי ירגע, והכל יהיה טוב. אמרתי לו, אם אבא שלך חי, זה רק בזכות שהוא לא מביא לך את הכסף. רק בזכות הצער הזה. אבא שלך חי. כשאתם מקבלים את זה באמונה, השם ידבר לך שאבא שלך נגמר הזמן לחיות. בדקה הוא מכניס אותו לאירוע מוחי לבית חולים. הקדוש ברוך הוא מה עשה? שכנע את ההוא, אל תעביר להם 2 מיליון שקל. ואז 2 מיליון שקל לא עברו, ואתה מקבל את זה באהבה, חיפרת את האיסורים, יש לך עוד זמן לחיות. חיפלת את העוונות, יש לך עוד זמן לחיות. זה מה שאומר הפצדוק, עצם שקיטת הלב, השלחת דאגותיו על השם, ממשיכה את ישועת השם. בא לך ישועה, אתה אפילו לא יודע מה ישועה שלך. אפילו אתה לא יודע מה ישועה שלך. זה נקרא בניסטר, הישועה שלך בניסטר, לא בניגלה. אבל אם תשאר בשקט, תראה את זה גם בניגלה. כמה פשוט התורה. קרוב אליך הדבר מאוד, תורה לא מסובכת. התורה זה הדבר הכי פשוט בעולם, כל ילד יודע אותה. תורה זה הדבר הכי פשוט בעולם. הכי קל בעולם. כי קראו לא בשמיים מי למור, לא מעבר לימי, זה פה קרוב אליך. רק תאמין בי שאני מנהל את הכל, זה הכל. בפיך ובלבביך לעשותו.
כל התורה, דבר קל הוא עד מאוד, דבר קל הוא. האלוהים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. אדם לא רוצה ללכת עם הישרות, עם השם, זה הכל השם. ישראל אומר, בצדוק, זה ישר אל, ישר לשם, הכל זה השם. אין פה שום בן אדם, שום בריאה, שום נברא. אין עוד מלבדו, אלו גול הארץ כבודו, הגדול ברוך הוא, אני עבדו, אין עוד מיל, לא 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 לא, מלוא כל הגדול, הגדול ברוך הוא. וכאשר תחזק הכרתו בחמלת הבורא על ברואיו, שאתה תבין כמה אני מרחם עליך, יתרצה בכל מה שיגזור לו האלוקים. למה יהודי לא מקבל את מה שהשם מביא לו? כי הוא לא מאמין שאלוהים מרחם עליו באמת. כאשר תחזק הכרתו בחמלת הבורא על ברואיו, כשאתה תבין כמה חמלה גדולה ויתרחם על נעלינו, כמה אני מרחם עליך שאני עושה לך את הבעיה הזאת, אני מציל אותך באיזה אבן בצינור השתן, מבין אותך באיזה, אתה לא מאמין לי שאני רוצה להציל אותך. אז הבאתי לך את הבעיה, הוא שלא מעשת לו כסף מזוזות והוא לא רוצה לשלם. אני עשיתי את זה שהוא לא ישלם לך על המזוזות. אני אמרתי לו לא לשלם לך, אומר השם. אני אמרתי לעובד שלך לתבוע אותך בית משפט. אני אמרתי לו. אתה לא מאמין לי שאני מרחם עליך, אומר השם. כאשר תחזק הכרתו בחמלת הבורא על בורא ויתרצה בכל מה שיגזור לו אלוקים. וישמח בכל שיעשה לו אלוקים. אלא אני מאמין בך, אתה מרחם עליי. המוסך ניגנב אותו, והמתקן של המכונת כביסה עבד עליו, אמר לו, הלך המנוע ולא הלך המנוע. הוא יתרצה, הוא יתרצה, השם יתברך שמך, תודה לשם שבמכונת כביסה פדית אותי. אבל זה כשאתה תבין כמה אני מרחם עליך, אומר השם. האדם לא מאמין שהשם מרחם עליו, אומר לו, אתה השם לא אוהב. אני אוהב אותך, ואת עולם, אני תמיד מרחם עליך. וישמח בכל מה שיעשה לו, כי ממוות וחיים, בר מינן אני ארוג לו מישהו ישמח. הוא אומר, השם רחם עליו, עשה לי זה. ומרש ועושר ובריאות וחולי, יעשה אותו חולי, אז בריא, ישמח בזה. אתה מרחם עליי, אתה עושה לי. ולא יחשוף אלא למה שבחר לו אלוקים. לא ישאף גם לדברים אחרים. לא יתפלל על דברים אחרים. על מה הוא יתפלל? רק תן לי אמונה. תן לי אמונה להאמין בך שאתה מרחם עליי. שם הרחמן. רחמן, רחמן, חמן, חוסלם, לא על... לא, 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 רחמן, רחמן, רחמן. חוזלם לא אלמן, עוזל הרלה את זרנה, עוזל הרלה את זרנמן, עוזל הרלה את זרנמן, עוזל הרלה את זרנמן, נסדר שירות אלה, נגילה, נגילה ליל, נגילה בזמן. זהו חבר'ה, מה למדנו היום? שגם משה רבנו שהתרחק מהשם, מה יקרב אותו לשם? לא תהילים, לא תורה, לא צדקות, מה יקרב אותו? סבל באהבה, צער באהבה, זה מה שיקרב אותו לשם. זה אקסיומה של השם. לכן, ואהבת לרעך כמוך, אומר רבי נחמן, תאהב את הרעות שלך, תאהב אותם. תאהב אותם, תאהב את הבעיות שלך, תאהב את הילד המופרע בבית, ותאהב את השכן המתלונן, ותאהב את החבר כנסת שמבזה את הרבנים, תאהב את זה, תאהב את זה. תאהב את הרעות שלך, אני מציל אותך. דין תורה בידי. אמן. אמן.
ועל מה יתברך.